די, צפוף לי. חייבים לעבור דירה. זה רבע שם מתל אביב. תגיעי יותר מוקדם. תוכלי להעיר לי על דברים שאף פעם לא הספקת. יש שם דירות ענקיות. לקטנים תהיה טלוויזיה משלהם. פה כל היום בובה בנאי שם מהקביים. כל הזמן מרגיש שיש פה בעלי מקצוע בסלון. יש שם מרכז קניות, פארקים. לא כמו פה, אנחנו לוקחים את הילד לפארק, אנחנו מספיקים לעשות לו רק נד בלי נד. בסדר, תפסיק לנדנד, עוברים. עוברים! פרשקובסקי, בנווה דורון החדשה, רבע שעה מתל אביב, מ-1,295,000 שקלים, כוכבית 3220.